מאוד מתאים כתמונה טובה ככה. אני מחכה את ההפרש בעין. ג'ון! יש קצת ניגודי אינטרסים בין הצלמים שם, לא? הוא יותר קטן ההוא, אה? מה? אתה יודע כמה ציפורים הם מטבים? זה אחד יותר עצבן. עכשיו תקרב את שניהם. לא, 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 לא מכות. לא, הנה, זהו. שלוש. וואלה, הלך. הנה, הזנבנים מדברים. וואלה של קרב. הנה, וואלה. אתה מקרב אותו? יופי. כן, עלו מול השם. לא, לא, זה. יאללה. אחת, שתיים. שלוש. הוא כבד הרבה יותר, הוא לא מצליח כל כך לעלות. הלך על האוטו.